לא, זה פשוט לא להאמין איך מהבוקר אני מקבל כל מיני איחולים וכללות על זה שאני אומר שלא יכול להיות שבמשך 8 שעות גדר המערכת בעזה פשוט פרוצה ואף מסוק לא עולה לאוויר, ובינתיים טנדרים מעזה מעבירים ילדים מבתים בקיבוצים לתוך עזה, וכל הצה"ל פשוט לא נמצא שם, ואזרחים קוראים לעזרה, ואז אומרים לי לא היה מחדל. רבותיי, מחדל זה 10 דקות, מחדל זה רבע שעה, מחדל זה פלטת כדור. 8 שעות שצה"ל לא מגיב, זה לא מחדל, זה מכוון. ומי שלא הבין שארגונים בינלאומיים השתלטו כאן, קרן וקסנר והאו"ם והפורום הכלכלי העולמי וכל זה, לא מבין איפה הוא חי. אם לא הבנתם את זה בקורונה, יש לכם הזדמנות עכשיו. אז כל מי שמעז לסטות מנרטיב המחדל, פתאום חוטף אש, כמו שהיינו כשהיינו מתנגדי חיסונים. זוכרים את זה? כי העזנו לשאול שאלות, העזנו לחשוב אחרת. אז רבותיי, זה לא מחדל. 8 שעות של טנדרים בגדר מערכת פרוצה שלוקחת שבויים, זה לא מחדל, זה מכוון. ולא יכול להיות שצה"ל לא הגיב תוך 3 דקות, תוך חצי דקה לדבר הזה. אני בעצמי הייתי חייל ומפקד על הגדר הזאת, ואני אומר לכם שזה לא יכול להיות ש8 שעות צה"ל לא מגיב לאירועים האלה. מחדל זה לא, זה מכוון. וכל המערכת המדינית והביטחונית נשלטת על ידי ארגונים זרים, והמדינה הזאת כבר לא חופשית. תתעוררו